אנחנו רוצים לדבר עכשיו על נתונים של פשיעה ותחושות של ביטחון האישי בחברה הערבית. ועמותת יוזמת אברהם מפרסמת היום את ממצאי מדד הביטחון האישי והקהילתי בחברה הערבית לשנת 2018. זו שנה השנייה שהעמותה מפרסמת דוח שנתי בנושא אלימות, פשיעה ושיטור ביישובים הערביים. והוא נועד לספק תמונת מצב עדכנית בסוגיות של שיטור ואלימות בחברה הערבית, תוך התמקדות בתחושות האזרחים הערביים. ואני רוצה לדבר עם שתי מנהלות שותפות של מיזם קהילות בטוחות ביוזמות אברהם. שלום לרות לוין חן. שלום, בוקר טוב. ושלום לאולה נג'מי יוסף. שלום אולה. בוקר טוב לך ולכל המאזינים. רות, בואי ספרי לנו קודם כל מה אתם עושים בעצם ביוזמות אברהם. בשמחה. אז למעשה העמותה שלנו כבר מאז שנת 2003, לאחר שפורסמו המלצות ועדת אור, שחקרו את אירועי אוקטובר 2000, שבמהלכם נהרגו 13 אזרחים ערבים בידי שוטרים, מאז ועד היום למעשה העמותה פועלת בתחום של שיטור ויחסי המשטרה והחברה הערבית, מתוך הבנה שכיום אנחנו רואים שמשטרת ישראל, על אף שיש מגמה חיובית, עדיין רואה באזרחים הערבים איום ביטחוני פוטנציאלי, ולכן המשטרה פעמים רבות לא פועלת ביישובים הערבים ולא מתנהלת מול האזרחים הערבים כגוף שירותי שמטרתו להעניק שירותי שיטור שוויוניים וראויים, אלא כגוף ביטחוני. ועם הדבר הזה בעצם אנחנו מתמודדות במיזם שלנו, כאשר ההתמקדות שלנו היא באמת בביסוס אמון ושיפור היחסים בין המשטרה לחברה הערבית, על מנת שהאזרחים הערבים באמת יזכו לשירותי שיטור ראויים. אז אולי ניכנס לכמה נתונים מרכזיים מהדוח שלכם מהשנה, מהמדד שאתם מפרסמים השנה. אולי את יכולה לשתף אותנו בכמה נתונים מרכזיים? בעיקר, אם נתקל על מספר הקורבנות בחברה הישראלית בכלל ב-2018, אנחנו רואים עלייה מאוד משמעותית במספר הרציחות בישראל. 116 אנשים נרצחו ב-2018, מהם 71 ערבים, שזה אחוז מאוד גבוה, 61%, ומזה נגזור את מספר אנשים שנרצחו ב-2018. אנחנו חווינו עלייה גם במספר הרציחות של האנשים, 15 נשים נרצחו ב-2018. לגבי ממצאי הדוח ואיך עולה מממצאי הדוח בעצם את התופעה, כמה אנשים חווים. סליחה, רות יכולה להשלים אותי? רות? בשמחה. כן, כאשר אנחנו בעצם שאלנו אנשים ברעיונות פנים מול פנים אגב, עד כמה הם חשים מהיעדר ביטחון אישי ביישובי המגורים שלהם, והנתונים הם באמת מאוד מדאיגים. אנחנו רואות שלמעלה משליש מהאזרחים הערבים מרגישים חוסר ביטחון אישי ביישוב המגורים שלהם בגלל אלימות, וכשאם נשווה את זה לתחושה של היעדר ביטחון אישי בקרב אוכלוסייה היהודית, מדובר על 12.8% בלבד, כך שזה נתון מדאיג מאוד. דבר נוסף שעולה מאוד חזק מהסקר שערכנו, אגב, בשיתוף עם מוסד שמואל נאמן בטכניון, בהובלת דוקטור נוהד אלי, הוא בעצם כל הנושא של הנשק. ברור לנו, שוב, לא קשה לראות ושומעים מדי יום על אירועי ירי ועל אנשים שבעצם קורבנות של ירי, בין אם פצועים או הרוגים, אבל גם מבחינת התחושות של האזרחים הערבים, אנחנו מדברות על שיעור מטורף, 91% כמעט מהאזרחים הערבים מרגישים שניתן בישראל להשיג בקלות נשק חם, לעומת שליש מהחברה היהודית. בנוסף אנחנו רואות ש93% מהנשאלים הערבים מרגישים שבשנים האחרונות גובר השימוש בנשק חם ביישוב מגוריהם, ובאמת הנתונים האלה צריכים להדאיג את כולנו, השכיחות שלה והזמינות של הנשק אולה? חם. אולה, רוצית לומר משהו? כן, ביחס ל... אני אשלים גם ביחס ל... לעמדות האיכות של הטיפול מצד המשטרה בכל התופעות שרות הציגה בעצם, ששאלנו באמת מה ביחס למגע האחרון של התושבים עם המשטרה, כמה הם מעריכים את זה, את הטיפול בצורה מאוד יעילה ומטיבה. אז ראינו ש
שיעור העונים במידה טובה היה לאזרחים הערבים 34%, לעומת יהודים 47%, וזה בעצם מראה את המשלים בעצם את הנתונים על תופעות התחושות האי-ביטחון בחברה הערבית, איך זה מתייחס גם ליחס המשטרה בטיפול בתופעת האלימות בחברה הערבית. כן. עכשיו אני רוצה, רות ואולה, ברשותכן רגע, לעזור רגע את הנתונים שאנחנו מכירים אותם לצערנו, ולהתמקד יותר באופן שבו אתם מטפלים בנושא הזה, רות. כי זה לא טיפול משטרתי מה שאתם עושים. אתם עושים בעצם סוג של טיפול מחבר. את יכולה לספר לנו? בשמחה. אז באמת, זאת אומרת, לצד עבודה של קידום מדיניות, שהדוח הוא בעצם חלק מהעבודה הזאת, עבודת קידום המדיניות שלנו מבוססת על עבודת שטח, עבודה שבמסגרתה יש לנו רכזים, שבעה רכזים ורכזות נהדרים שפועלים בשבעה יישובים ערבים ובערים מעורבות, כאשר כל אחד מהם בעצם נוקט ומוביל סדרה של תהליכים שמטרתם לשפר את הביטחון האישי, בין אם באמצעות ביסוס אמון בין המשטרה לקהילה לרשות המקומית, שהיא גם גורם מאוד מאוד חשוב בסיפור הזה, ובין אם בהטמעה של תוכניות חינוך נגד אלימות בבתי הספר וקורס ביטחון אישי שנועד להכשיר סוכני שינוי, גם קבוצות של נוער וגם קבוצות של נשים בעצם בכל אחד מהיישובים, כשבעצם ההבנה שלנו היא שככל שגם יש שינוי מצד הקהילה ואנחנו נעצים את הקהילה בהיבט של שיפור הביטחון האישי לצד ביסוס האמון בין המשטרה לקהילה, זאת הדרך בעצם לייצר את השינוי. את מקבלת שיתוף פעולה גם מהמשטרה וגם מהקהילה? זה לא פשוט. למה את אומרת זה לא פשוט, אולה? קודם כל, אני אציין שהיישובים שבחרנו בהם הם יישובים שיש בהם תחנות משטרה קיימים, שזה מקל אפילו עד ליחסי משטרה קהילה. כל תהליך ביסוס אמון שהוא לא משנה, זה מול הרשות המקומית, מול המשטרה ומול מוסדות הממשלה, הוא לא תהליך פשוט ומצריך מאוד עשייה בשטח מול הקהילה וגם מול המשטרה. מול המשטרה לקבל את התרבות של החברה הערבית, להכיר יותר לעומק את המאפיינים של החברה הערבית, ומול הקהילה לקבל את הגוף האכיפתי שהוא והשירותיתי גם של המשטרה בתוך היישובים שלהם. כי יש המון טינה, יש כבר המון טינה, בוודאי מתוך האוכלוסייה הערבית כלפי המשטרה, ובכל זאת צריך להתגבר עליה. כן, וחשוב לי להגיד בהקשר הזה, צריך להבין שהאזרחים הערבים סבעו מירי ומאלימות ומפשיעה, שהם באמת המציאות היומיומית של אזרחים ערבים בישראל. ומאחר שזאת המציאות, גם האזרחים מבינים שאין אי אפשר בעצם להמשיך הלאה בלי מיגור האלימות והפשיעה, על ידי, אגב, בטיפול בכלל בכל הסוגיות שמדינת ישראל הזניחה במשך 70 שנה, אבל גם באמצעות עבודה אפקטיבית של המשטרה. מיגור ארגוני הפשיעה זה משהו שהאזרחים הערבים לא יכולים לעשות בעצמם, זה לא משהו שאם הקהילה תרצה אז היא תעשה את זה, ויש הבנה שנדרשת עבודה רצינית מצד המשטרה, ולכן אנחנו כן זוכות בשטח לשיתוף פעולה בהיבט הזה, אם כי כמו שאולה אמרה, כמובן, אנחנו מתמודדות יום יום עם תחושות העוינות והניכור ואי האמון, ובעצם עם זה אנחנו והרכזים שלנו בשטח עובדים. רות, אולה, ספרו לנו מה עושים בפועל, כלומר, איך מקרבים בפועל, מה עושים? אז קודם כל, הדבר המרכזי שבאמת נועד להפגיש הוא באמת יצירת שיח בפלטפורמה מובנית שנקראת ועדה מייעצת, שמפגישה בין נציגי המשטרה בתחנות המקומיות לנציגי הרשות המקומית ולתושבים והנהגה מקומית, כשהמטרה היא, אם עד לא מזמן למעשה מפקדי התחנות היו מתנהלים כמו שריפים שקובעים את סדר היום רק לפי מה שנראה להם, המטרה היא להעלות לסדר היום של הביטחון האישי גם את הצרכים ואת הקולות של התושבים ושל ההנהגה המקומית. אבל באיזה אופן? מה אתם עושים? אתם עושים מפגשים בין שוטרים לבין אזרחים? ספרי לנו מה אתם עושים בשטח, מה נראה בשטח? קודם כל אנחנו, מה שאנחנו עושים בשטח, קודם כל אנחנו עושים מיפוי צרכים, גם של המשטרה. כן, הבנו את הצרכים, אני רוצה לדעת איך אני אראה את היוזמות שלכם בשטח.
בדיוק, אז לזה אנחנו מציעים קורס ביטחון אישי, שמורכב מ-20 מפגשים, שבחלק ממנו יש מפגשים של קהילה משטרה, גם לקבוצות צעירים וגם לקבוצות נשים, כי אנחנו רואים שהם קהל יעד מאוד משפיע בתוך החברה שלנו, ולכן אנחנו מקדמים את הקורס הזה, יחד עם עוד גורמים ממשלתיים, לא רק את הממשלה, כי אנחנו רואים את הניכור ואת את האפליה גם משרדים ממשלתיים שונים שהם בדרך כלל משפיעים על הטיפול בתופעת האלימות בחברה הערבית. Okay. ולכן הקורס הזה בחלק מסקניו בא כדי להנגיש מפגשי משטרה קהילה. כמובן, שוב אני מהדקת לפי הצרכים שעולים גם מהקהילה וגם מהמשטרה. אוקיי, אנחנו נסתפק בדברים האלה, אתם עושים באמת דברים מאוד מאוד יפים במיזם, אתם קוראים להקים עוד תחנות משטרה ביישובים הערבים, להכניס אותם פנימה, לטפל בתופעות של אלימות כלפי נשים, ונזכיר שההמלצה המרכזית של המיזם היא להקים צוות בין משרדי שיהיה אחראי על הוצאה לפועל של תוכנית ממשלתית למיגור פשיעה ואלימות בחברה הערבית. אני מאחלת לכם הרבה מאוד הצלחה, מכיוון שאתם באמת עושים שם דבר מאוד מאוד חשוב ביוזמות אברהם, שנוגע בפצע קשה מאוד בחברה הישראלית. תודה רבה לכן. תודה לך. תודה לרות לוינכן, ותודה רבה גם לך, אולה נג'מי יוסף. תודה רבה.